וידאו. יש וידאו, תעוף. תראי מה זה, על הכביש. יהודה, אם אתה לא טס מהר אני הורגת אותך. شارع اللطرون ديروا بالكم. It's just very sad because we knew the weather, we kind of knew that will happen, and still we feel like they weren't ready enough with the big planes that can drop large amounts of water, but we know it's on the go. הגיעו מלא משטרות, מלא כבאיות, זה לא כל כך חזר. השרפה ממש השתלטה על כל האזור פה, איך שאתה יכול לראות מאחוריי.